אתם מקדמים את עצמכם בזמן שהותכם בארצות הברית? איך אתם מנצלים את תקופת הקורונה? אני דוקטור ג'ודי ברודר מהקריה האקדמית אונו, ואני מזמינה אתכם לנצל הזדמנות חד פעמית ללמוד תואר ראשון במשפטים בזמן שהותכם בארצות הברית, עם כל היתרונות של אקדמיה יישומית אשר שמה אתכם במרכז. באמצעות מערכת שעות מתואמת אישית לשעות שלכם בארצות הברית, באמצעות המרצים הטובים ביותר בארץ, וכמובן לימודים בשפה העברית. לימודי המשפטים יקנו לכם סט של כלים מקצועיים משמעותיים ביותר לכל תחומי החיים, ויפתחו בפניכם אין ספור אפשרויות תעסוקתיות שונות ומגוונות. אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו ולהיות חלק מהמכללה הגדולה ביותר בישראל. הלימודים מתחילים באמצע חודש פברואר. מהרו להירשם, אני מחכה לכם.